שלום לכולם, אני מתחילה שאלה 9, שאלה ממבחן מפמר משנת תש"ע. יעל ואורלי הכינו גבינה ביתית. הן לקחו 7 מכלים של יוגורט 5% שומן, שבכל מכל 150 גרם יוגורט. הן יצקו את היוגורט לתוך בד והמתינו יומיים. במהלך ההמתנה טפטפו החוצה רק המים שביוגורט, מים הם נוזל נטול שומן, כעבור יומיים התקבלה 500 גרם גבינה. יעל טוענת שאחוז השומן בגבינה שהתקבלה גבוה מ-5%, ואורלי טוענת שאחוז השומן בגבינה שהתקבלה הוא 5%. מי מהן צודקת? סמנו את התשובה הנכונה והסבירו. אז ככה, תעצרו עכשיו את ההקלטה ותחליטו לבד מי צודקת. ועכשיו אני אעזור לכם. אז ככה, היו לנו 7 מכלים, ובכל מכל 150 גרם. אז כמה גרם היה לנו? 7 כפול 150. 7 כפול 150 זה 150 כפול 7, זה 0.35, 1,050 גרם. זה מה שהיה לנו. כעבור יומיים התקבלו, כעבור יומיים היה 500 גרם, נכון? אז כאן כשהיה 1,050 גרם היה 5% שומן, וכעבור יומיים היה, זה היה פחות, טפטפו מים, אז נשאר רק 500 גרם. אז אחוז השומן בגבינה שהתקבלה היא כבר לא חמישה, היא יותר, כי יש לנו רק 500 גרם, יש לנו הרבה פחות. אז זה נכון, יעל צודקת. כי עכשיו הכמות הכללית של הגבינה עכשיו היא יותר קטנה, כי הכמות הייתה 1,050 גרם, ועכשיו היא 500 גרם. אז על כמות יותר קטנה, יותר מאחוז השומן ממה שהיה כשהיה 1,050. ולשאלה הבאה. במערכת הצירים שלפניכם מתוארים מחיריהם בשח של 4 מוצרים שונים, A, B, C ו-D, בחודשים ספטמבר ודצמבר. אתם רואים פה זה ספטמבר וכאן זה דצמבר. א', אילו מבין המוצרים A, B, C ו-D הוזלו בין חודש ספטמבר לחודש דצמבר? כתבו את שמות המוצרים. תשובה. אז עכשיו תעצרו את ההקלטה שלי ותעשו סטופ ותנסו לפתור את זה לבד בעצמכם. ובואו נפתור את זה ביחד. אז ככה. אני אכתוב לי ככה, ספטמבר פה ודצמבר דצמבר. והנקודות A, הנקודה A בספטמבר 300, בדצמבר 400. 400 יותר גדול מ-300. הנקודה B בספטמבר 500. בדצמבר 300. עכשיו הנקודה C בספטמבר 800 ובדצמבר 400. הנקודה D בספטמבר 500 ובדצמבר 700. אז מתי שאלו אותנו הוזלו? זאת אומרת, בדצמבר הם היו פחות. אז מי היה פחות? בואו נראה, הנקודה הזאת פחות, והנקודה היא זאת ירדה וזאת. נכון? אז התשובה היא, אלו מבין המוצרים, אז התשובה היא B ו-C. נכון? עכשיו 2, מה שואלים אותנו ב-2? מהו אחוז ההוזלה של כל אחד ממוצרים אלה?
הציגו את דרך הפתרון. אז מה שראינו זה ש-B הוזל מ-500, הוא היה 500 והוא ירד ל-300. כשהוא היה 500 הוא היה 100%. ואנחנו רוצים לדעת, כשהוא היה 300, כשהוא הוזל ל-300, כמה אחוזים זה. אז כמו שאתם יודעים, אני, את זה אני פותרת בצורת X, 100% כפול 300, שווה ל-500 כפול X אחוזים. ואם אני יצמצם ב-100, ועכשיו אני אצמצם את שני אגפי המשוואה ב-5, 300 חלקי 5 שווה ל-X. אז X שווה ל-60. מה זה 60? 60%. אז אם כשהוא היה 500 הוא היה 100%, כשעכשיו הוא 300 אז הוא 60%, אז בכמה הוא הוזל? אז הוא הוזל ב-100, 100% הוא היה, פחות 60% הוא עכשיו, אז אחוז ההוזלה זה 40%. מה האחוז של כל אחד מהמוצרים? אז B זה 40%, ועכשיו בואו נחשב אותו דבר את C. C, אמרנו 800, והוא ירד ל-400. 800 היה 100%, וזה אנחנו לא יודעים כמה הוא, ה-400. אז אנחנו יודעים אבל ש-100 כפול 400 שווה ל-800X. ואם אנחנו נצמצם, ו-400 לחלק ל-8 שווה ל-X. אז 400 לחלק ל-8 זה 50. אז X שווה ל-50. אז אחוז ההוזלה, 100 פחות 50, שווה ל-50%. אז ב-C, 50% ההוזלה. ב', האם יש מוצרים שונים שהמחירים שלהם בספטמבר שווים? אז בואו נראה. נעלה קצת. בואו נראה. כן, אתם רואים, בספטמבר יש פה, יש לנו את D שהוא 500 וגם B הוא 500. אז כן? כן. כתבו את שמות המוצרים, אמרנו B ו-D. נכון? ובואו נעבור הלאה. שאלה הבאה? זה לא השאלה הבאה, זה פשוט ג' של אותה שאלה. סמנו במערכת צירים נקודה נוספת E המייצגת מוצר שמחירו לא השתנה בין חודש ספטמבר לחודש דצמבר. אז איך אנחנו, מה אנחנו נסמן? הוא לא השתנה, אז אנחנו נסמן מספר, נגיד E, פה E, שגם המחיר שלו בדצמבר היה 300 וגם המחיר שלו בספטמבר היה 300. אתם רואים? זה מה שביקשו מאיתנו. אז E, אנחנו יכולים לכתוב את זה. איפה זה? רגע. סמנו במערכת צירים נקודה נוספת. אז מה המחיר המוצר שסימנתם? 300. המחיר הוא 300. והנקודה E, אני מסמנת אותה כ-300, 300. נכון? שם היא נמצאת. ד', מה הם רוצים? השלימו בטבלה שלפניכם ערכים של שני מוצרים חדשים, שאינם מתוארים במערכת הצירים, שמחיריהם התייקרו ב-25% בין חודש ספטמבר לחודש דצמבר. כתבו את מחיריהם בחודשים האלה. אז אני יכולה להחליט שמוצר אחד, המחיר שלו בספטמבר היה 400, והוא התייקר ב-25%. אז 25, רבע מתוך 400 זה 100, אז המחיר בדצמבר זה 400 ועוד 100, זה 500.
מחיר אחר, מוצר 2, המחיר שלו, מחיר בספטמבר הוא 100, אני יכולה להגיד, והמחיר בדצמבר יהיה 100, אז אני אצטרך להוסיף לו 25%. 25% מ-100 זה 25, זה 125. כן, אני עשיתי ככה, 400 כפול, הוא התייקר ב-25%, אז 25 חלקי 100 שווה ל-100. נכון? זה מצטמצם לנו, ו-4 כפול 25 זה 100. 500 ועוד 100, סליחה, 400, אני כבר קופצת. בואו נראה איפה העת שלנו. ניקח את ה... זה יהיה 400, המחיר ההתחלתי, ועוד 100, המאה הזה, שווה ל-500. זה מחיר, זה יהיה מוצר אחד, מוצר אחד. מוצר 2, היה לו 100 כפול 25 חלקי 100, זה שווה ל-25, נכון? כי 100 ו-100 מצטמצמים. אז 100, שהוא היה בהתחלה, ועוד המחיר בספטמבר, ועוד 25, שווה ל-125, זה המחיר שלו בדצמבר. זה מוצר 2. היי, עידו טען שיוכל לסמן במערכת הצירים נקודה שמייצגת מוצר שמחירו הוזל ב-120% בין חודש ספטמבר לחודש דצמבר. הוזל ב-120%. האם קיים מוצר כזה? אז אנחנו נגיד לו, המוצר הזה לא יכול להיות, כי המחיר הוזל ב-120% בין חודש ספטמבר לחודש דצמבר, המחיר יהיה שלילי. ולא ייתכן מחיר שלילי, מחיר כזה. ועכשיו, מיכל טענה שתוכל לסמן במערכת הצירים נקודה המייצגת מוצר שמחירו התייקר. שימו לב, פה כתוב לי הוזל, ועכשיו הוא התייקר ב-120%. בין חודש ספטמבר לחודש דצמבר, האם קיים מספר כזה? מוצר כזה. אז ברור שזה קיים. למשל, כן, הביאו דוגמה. אז דוגמה זה וו. דוגמה, המחיר בספטמבר הוא 200. ומה היה המחיר בדצמבר? אז אמרנו ש-200 לחלק ל-X יהיה שווה, ל-100% זה היה ב-200, לחלק ל-100 ועוד 120%. זה הכל באחוזים. אז זה 100 חלקי 220 שווה ל-200 חלקי X. X יהיה המוצר, מחיר המוצר אחרי שהוא כבר התייקר ב-120%. אז אנחנו מצמצמים פה את האפסים, אז X שווה ל-2 כפול 220, וזה שווה ל-440. אז הנה הדוגמה שהבאנו לבב. זאת הדוגמה. כן? הנה, זה המחיר שלו. זה המחיר בשקלים. זהו. הסתיים השיעור.